מה השאלה? מה הנושא? מה לדעתך לפתור את המחאה? בוא ננסה להבין את המחאה. איזה מחאה? של הדיור? למה לא? בוא ננסה להבין איך פותרים את המחאה. איך פותרים את בעיית הדיור? הדיור זה לא המחאה, זה כבר לא האישי. יוקר המחיה. זה התחיל מזה, אבל היום פשוט יש מחאה כללית. כל בן אדם שאל אותו מוכר משהו. כל אחד מוכר משהו. אפילו ראש הממשלה מוכר, יש מוכרים נגדו. כולם מוכרים. אבל עכשיו כולם מציעו את המחאה החוצה גם. אוקיי. מה אתה שואל אותי? איך פותרים את בעיית הדיור? לא את הדיור, מחאה? אני רוצה דיור, עכשיו, מה אכפת לך? מה כזה מחאה? הוא שואל איך פותרים את בעיית הדיור. לדעתך. אוקיי. אז קודם כל מה שצריך לעשות, מה שדיברתי איתו, קודם כל לבדוק האם אפשר לפתור את בעיית הדיור. לפני איך, קודם כל האם. עכשיו איך פותרים את בעיית הדיור? צריך לבדוק למה יש בעיית דיור. עכשיו מה זה אומר בעיית הדיור? בעיית הדיור זה אומר, בפשיטות אני רוצה בית לגור בו. זה כפשוטו. עכשיו, צריך לבדוק, כדי שיהיה לך בית לגור בו, זה עולה משאבים מסוימים. עכשיו, האם יש את המשאבים? קודם כל תבדוק אם יש. בדקו, ראו שיש. עכשיו, האם מבחינה מעשית יש מספיק כסף כדי לתת לכולם דירות בחינם? לא חושב שיש. פרקטית, קודם כל מעשית טכנית, לא חושב שיש. עכשיו, אלא מה? שיש מספיק כסף מתוך מה שיש, נגיד, אתה אומר, אי אפשר לתת לכולם דירה בחינם, אבל אפשר לתת שליש דירה. אם ניקח את כל הכסף, אפשר לתת לכל אחד עשירי דירה בחינם. זה לא רק נתן לי עשירי דירה. לא, אבל הכסף הזה יש לו עוד צרכים. נכון? עכשיו, אז את קודם כל צריך לדעת מה הסיבות שאין דיור. בגלל, צריך להיות פרקטי, להגיד הנה, כאילו כשאתה, הרי מישהו בסוף מקבל את הכסף הזה, כשלוקחים אותו לך, אני אגיד שאתה רוצה דיור, עכשיו, כשאתה אין לך דיור, ואתה אומר, רני, אין לי דיור, תן לי דיור, פירושו, תקשיב, תעשה להורה שמה, תן לי שלי לא יהיה רע, שלא שני יהיה רע. כי לא משנה חצב את הגלגל, אם לך יהיה פחות רע, זה לא שואלי מישהו אחר יותר רע, כי המשאבים מוגבלים. אז קודם כל, עכשיו יש אנשים שהם מצטרפים למחאה, כי הם לא רוצים שיקחו מהם את הכסף. אני אסביר. נגיד, לדוגמה, בוא נגיד ניקח את ההסתדרות. עכשיו, הוא יודע שהוא אחרי, הוא אחד מהפושעים. זאת אומרת, ההסתדרות היא אחת מהסיבות שיש ברדק. השחיתות, מונופולים וזה. עכשיו, הוא אומר, הוא לא רוצה שהמחאה תהיה נגדו. אז מה הוא עושה כדי שהמחאה לא תהיה נגדו? הוא אומר, בוא, אני גם אני אהיה במחאה. אז מה, איפה, אני מחאה נגדו, אבל הוא נמצא איתי בער, מה, איך אני מחאות נגדו? אי אפשר, אתה מבין? אבל... עכשיו, העניין הוא שאלה שמוכים, המחאות שלהם נגיד שהן מוצדקות. נגיד, בעיניי כל מחאה זה מוצדק. אני מוכן, מה אתה רוצה? רע לך מה שאתה רוצה? נכון, מוצדק. אבל הם לא מבינים מה... הם גם מבינים מה הם רוצים. אני רוצה דיור. דיור, אוקיי, מה אתה רוצה? חינוך חינם. מה אתה רוצה? חינוך, לא רק עד אוניברסיטה, גם הצבא חינם. מה אתה רוצה בחינם? הכל בחינם, הכל בחינם. מה שאתה רוצה? אבל מה שהם לא זה, קודם כל, על חשבון מה זה? כאילו, אתה מבין שיש גם את האחרים שרוצים גם את שלהם, לא על חשבון מה? ושזה לא בהכרח, זה לא אומר שאם זה על חשבון מישהו זה לא טוב, אולי עדיף שזה יהיה על חשבון 18 משפחות, ויהיה למען זה. כן, יכול להיות, זה שזה על חשבון מישהו, זה לא בהכרח רע, זה כמו נגיד עם החלבנים, עם החלב. אז אומרים, אם תפתח את השוק ליבוא, לדוגמה, אז יפטרו אותה, אז לא יהיה כלכלי כבר, והמחלבות יסגרו ויהיו מפוטרים. אז אתה אומר, טוב, אז מה נעשה, מה הפתרון? הפתרון הוא שכולם יסבלו כדי שאלף אנשים לא יהיו מפוטרים. מה רע בזה שאנשים יהיו מפוטרים? אנשים מפוטרים, כאילו מה, המדינה צריכה לנצח לתחזק חוטבי עצים ושואבי מים? אם המקצוע שלך לא כלכלי, כי במקום אחר מייצרים אותו יותר בזול, אז במקום אחר מייצרים אותו יותר בזול, נכון, תחליף מקצוע. ואם לא היה לך מה לאכול, אז תקבל הבטחת הכנסה למדינה. אבל מה, עכשיו בשביל המדינה צריכה לשמר מקצוע לא רווחי? כאילו מה הרציונל בזה? אבל, רציונל.
שמה שאני בא לומר עכשיו, אלה שבו, זאת אומרת, לא תמיד כשזה על חשבון מישהו זה רע, יכול להיות שזה על חשבון מישהו, וזה אף פעם פיכן טוב. עכשיו, למי זה טוב? לראו שזה על חשבונו זה אף פעם לא טוב. זה טוב לסך הכל של המערכת. לסך הכל של המערכת, עכשיו. עכשיו, מה שקורה זה ש... עוד פעם, אלה שמוכרים, הם מבינים מה הם רוצים, כל בקשה היא לגיטימית בפני עצמה, כי הכל לגיטימי, מה אתה רוצה? אתה רוצה, אתה מתלונן שלך 100 מיליון, אבל זה תלונן, כל תלונה לגיטימית, שאתה לא יכול לטוס כל שנה, מה שאתה רוצה לגיטימי, אבל קודם כל שתבין, זה בוודאות יבוא לחשבון מישהו, שלא תעשה את הדאווין, שאני בעד צדק חברתי, בעד שוויון חברתי, כי ברגע שאתה אומר, תיתן לי, פירושו תיקח למישהו אחר. וגם אם בן אדם יגיד, לא, אני לא אמרתי, לא, אני יודע, אבל בתחושה זה כאילו אנחנו בעד אחווה והמדינה דופקת, זה כאילו המדינה לא אכפת לה מהאזרחים, ואנחנו בעד שיהיה לכולם טוב. לא, לא נכון. כשאתה אומר, תן לי, פירושו תיקח לשני. יכול להיות שזה שלך הכסף, ובאמת צריך לקחת לו ולתת לך. יכול להיות. אבל שתבין קודם כל שאתה גם נגד מישהו. אתה לא יכול להיות רק בעד מישהו אם אתה לא גם נגד מישהו. עכשיו, ודבר נוסף, הבעיה הנוספת, זה שגם הפתרונות שהם מציעים, הם לא קולטים שחלק מהפתרונות גם דופקים אותם בכלל. זאת אומרת, הם מבינים שיש בעיה, אבל מה שקורה זה שלפעמים הם רוצים פתרון, שאם הם יקבלו את מה שהם רוצים, יהיה יותר גרוע מאשר קודם. כמו לדוגמה, נגיד שאומרים, תחלק דירות לאנשים. דוגמה, נגיד דיור בר השגה. עכשיו, אם תיתן לאנשים דיור בר השגה, אף אחד מאלה שמפגינים לא יקבל את הדיור בר השגה הזה. כאילו, יבואו 300,000 אנשים, יפגינו בעד דיור בר השגה, יגיד נתניהו, מה אתם רוצים, דיור בר השגה, קחו. אף אחד מ-300,000 אנשים לא יקבל את הדיור. למה? כי אם יקבל את הדיור, אלה שהם בכלל לא מעמד ביניים, אלה שהם פחות מעמד ביניים. ועל מי זה ייפול הנטל שצריך לסבסד להוא שלא עובד את הדיור בר השגה? גם עליך! גם עליך! עכשיו, הם נעולים על איזה משהו, ומבקשים בקשות, ואם הם יקבלו אותם, יהיה להם יותר גרוע מאשר קודם. לכן, זה לא... עכשיו, מה נמשל? נמשל ברור, הבן אדם רוצה משהו, הוא לא מבין מה הוא רוצה, הוא לא מבין שזה תמיד על חשבון משהו אחר, וגם אם הוא יקבל את מה שהוא רוצה, יהיה לו יותר גרוע מאשר קודם. טוב, זה כי הם לא יודעים מה לבקש בדיוק. ולמה הם לא יודעים מה לבקש? כי שכל הרבה אין להם. יש להם שכל לקטר, וזה טוב מאוד. יש להם שכל לעשות הפגנה, וזה עוד יותר טוב מאוד. יש שכל להרבה דברים. אבל שכל, אבל שכל, כבן אדם, שב, תלמד את הנושא, תלמד איך עובד אז נושא, ותבקש בקשות לפי נושא, אבל הם לא עשו את זה. איך אני יודע שלא עשו? קודם כל, כן, אני יודע. אולי אני טועה. סתם, אבל נגיד בטלוויזיה לדוגמה. יושב מישהו מהממשלה, מול הבחורה מההפגנות, ואומר לה, והיא אומרת, אנחנו נגד החוק הוודלים. הוא אומר לה, את יודעת מה זה חוק הוודלים? כן, כן, אני יודעת. ומה כתוב שם? לא יודעת. ולמה זה רע? לא יודעת. אבל כתוב, לא יודעת. אז מה? הוא אומר, אתה לא, לא, אבל העיקר שאנחנו נגד, זה לצנות. כאילו, זה מצב חמור. לא שהוא צודק, ולא שהיא טועה. אבל זה בן אדם עושה צחוק מעצמו. אבל בכל זאת יש משהו טוב שיצא מזה, לא? בכל זאת יש משהו... רק גרוע יצא מזה. למה? עכשיו תסביר לי למה רק גרוע. אני לא רואה למה רע גרוע. סתם, בינתיים עוד לא יצא מזה כלום. בינתיים לא יצא מזה כלום, אבל גם לא בחייב שגם יצא מזה גם משהו רע. כי לדעתי זה עצר איזשהו... לא יודעת אם עצר, אבל... אני שנייה רוצה להגיד משהו. היה באחד מהווידאוים מישהו בהפגנות מראיינים אנשים. אז מישהו שמרוויח מספיק כסף, גם בעלי הפגנות. אמרו לו, למה אתה מגיע? הוא אומר, אני החלטתי להגיע כי אני הבנתי שיש פה שיטה. לא משנה כמה כסף אני ארוויח, תמיד אני אשאר על השקל האחרון. תמיד יהיה חסר לי עוד שקל. הוא אומר, הבנתי עכשיו שיש פה במדינה, כנראה דופקים אותי, יש פה במדינה הזאת איזו שיטה, שלא משנה כמה כסף אני ארוויח, תמיד יהיה חסר לי עוד קצת כסף. עכשיו, אבל מה שהוא לא קולט, שזה בכלל לא קשור למדינה. זה קשור אליו כבן אדם, לא משנה כמה, לא משנה מה לך, תמיד יהיה חסר לך משהו. אבל הוא לא הבין את זה, עדיין הוא חושב, עכשיו גיליתי מי השם הזה של הליב אחרי המדינה. אבל זה לא אומר שאתה לא צריך להפגין. אם בא גנב הביתה, גם אם יהיה לך, גם אם הוא לא יגנוב, אתה תתלונן. אבל זה לא אומר שאתה צריך לתת לו לגנוב. אבל לפחות תדע שלא הגנב השם. זה הרעיון. ומה אתה מציע? אני מציע, לא מציע. מה אני מציע? את מה שהצעתי לו קודם.
מה הצעתי לו קודם? הצעתי לו מה עשיתי מולו. לקחנו תהליך גשמי, וניתחנו אותו ברמה הגשמית. מה שאני מציע, זה טוב מאוד שמפגינים, ואני מציע שיפגינו יותר, ושיעשו יותר, וילחמו עד הסוף. אבל, בהיגיון. לא בחסר היגיון, שישבו, יבדקו מה המשמעות של כל דבר, מה זה אומר, וכו' וכו'. את זה לא עושים. עושים ככה. ככה. אני רוצה שתמצא לי מישהו מתוך אלה שמנהיגים את המחאה שבאמת הוא איש כלכלה, שהוא באמת מבין איך עובד המערכת הכלכלית. לא שהוא מבין, זה שאתה מבין שאין לך כסף מקובל, זה שאתה מבין שאתה רוצה דיור מקובל, זה שאתה מבין שדופקים את החלשים, הכל מקובל. אבל אתה גם מבין איך עובד המנגנון. זה כמו בן אדם אומר, רע לי. אוקיי, עכשיו בוא, עכשיו מה הפתרון? בוא תלמד את המנגנון. אבל זה כמו שאנשי... איך עובד המנגנון? זה כמו שחברי כנסת בממשלה, לא משידת את המצוקה של האחרים. רוב החברי כנסת, גם הם לא יודעים איך עובד המנגנון. הם יודעים, המנגנון עובד. שאם אני אתן מה שרוצים, יבחרו בי. הוא יודע, אם אני אתן מה שמבקשים, יבחרו בי. לא אתן מה שמבקשים, לא יבחרו בי. כל השאר הוא לא יודע. גם רוב חברי הכנסת, גם שר האוצר לא בטוח שהוא יודע איך עובד הכלכלה. הוא בטוח לא יודע. אתה בטוח. אני מניח שהוא יודע יותר ממך. אולי אפילו קצת יותר ממני. אבל באופן יחסי, אני לא יודע כמה הוא באמת מבין בכלכלה. הוא יש ביצוע. מה שהממשלה אומר לו, תעשה, הוא עושה. אל תעשה, הוא לא עושה. זה הכל, אין זה...